את המפגש הזה כדי שיהיה לנו אותו. נהדר. כיוונת לדעת קטנים, אני בהחלט רוצה להקליט את זה גם לצורכי הדרכה והפקת לקחים וכדומה. באמת תודה רבה, שמחתי לשמוע על כל אחד ועל כל אחת מכן. אני רואה שעדנה תכף נכנסת, אז היא תוכל להצטרף אלינו. בינתיים אני אספר לכם על עצמי, מעט, שמי יעקב מעוז, אני גר בירושלים, אני עובד במחלקה לזהויות בקהילה בחברה למתנסים, בין השאר אני מרצה ליהדות והחברה הישראלית, אני עוסק בפיתוח תכנים בחברה למתנסים, בהדרכה ובהכשרה של מנהלים, ואני גם פרשן בגלי צהל, ומדי פעם מספר סיפורים בגלי צהל, ניתן לשמוע אותי מדי יום שישי ברבע לחמש. ואני כאן כדי קצת יחד איתכם ללמוד איך ניתן להעביר סיפור בצורה מיטבית. בואו נשאל לרגע כמה זמן עומד לרשותנו, ותגידו לי בשיא הכנות לכמה זמן התכוונתם כדי שנוכל לעשות את זה בצורה מהנה ולא בלחץ ולא ארוך ולא מלא. מי האמיצה שרוצה לומר לכמה זמן? דיברנו על שעה, שומעים אותי? כן, אנחנו שומעים. כן. אוקיי, נגיד שעה... דיברנו שעה. שעה זה בסדר? יכול להיות שנסיים לפני, אני לא יודע. לא יודע. אני הכנתי מצגת, ואת המצגת הזו אני עוד אדריך איתה פעם פעמיים, אני אשפר אותה, ואז תוכלו גם אתם ליהנות ממנה, זה לא משהו סודי. יש... יעקב, אני שום מפריע לך שנייה, יעקב. יש לך אפשרות אולי לאשר אותה, אתה, לפתוח, היא לא מצליחה לפתוח וידאו. רק אני יכול לאשר, רק אני המזמין, אבל בוא נראה, עדנה, אנמיוט בסדר, ומצלמה... טוב, עדנה, את שומעת אותנו? עכשיו את אמורה לשמוע. עדנה, את מצליחה לשמוע אותנו? איך? עדנה? את מצליחה לשמוע אותנו בזום? אותה כאן שומעת. לא, בזום, בזום. היא כן שומעת. לא. אני רואה את הריבוע. לא שומעת אותנו. כן. היא צריכה לפתוח מצלמה. זה אני לא יכול מפה. אמרתי לה. עדנה, תוכלי לפתוח מצלמה? טוב, תמשיך, סליחה. תנסי לסדר את זה איתה בטלפון, כי איפשהו צריך להתחיל. אני מראש מתנצל, אם אני אדבר מהר או משהו לא ברור, פשוט תעצרו אותי, תרימו יד, תשלחו הודעה, בסדר? אז אני מעלה את המצגת, זה יצמצם קצת את המסקים, ואחרי מדי פעם אני אפתח את זה, בסדר? איזה יופי. יאללה, מתחילים. טוב, בסדר. איפה המצגת שלי? אין לי מושג. טוב, בסדר. טוב. טוב, בסדר. רק רגע, אתם רואים את המצגת אולי? לא. לא? אז תנו לי לראות מה הבעיה הטכנית כאן. אני עושה שיר. הנה, פאורפוינט. אני שומעת. יופי. אנחנו רואים את המצגת? כן. איזה יופי. כל הכבוד. הנה, הצלחנו להתגבר. תראו, צריך פשוט להאמין. אני אעסוק בשאלה כיצד מספרים סיפור, וזה אומר הכל. בואו נתחיל מיד, ובינתיים משאירים מיקרופונים פתוחים, אל תעססו לעצור אותי כשצריך, תשתדלו להיות בשקט כשאני מדבר, ואז לפתוח מיקרופון ולדבר. בסדר? הדבר הראשון, באמת לפני, לא יודע כמה שנים, 20 שנה אולי, כשכתבתי את עבודת הדוקטורט שלי, נתקלתי במשפט היפה הזה,
ואני לא זוכר מי אמר אותו, לא הספקתי להכין את שיעורי הבית, החיים כל כך סבוכים ומלאי סתירות, שהדרך הנכונה ביותר לתאר אותם היא סיפור. לעתים, אנחנו מספרים סיפורים לילדים, לא רק כי הסיפורים נחמדים, אלא כי לא תמיד, אנחנו לא תמיד מסוגלים להסביר להם את המציאות. אוקיי? למשל, על השאלה, למה צריך לעשות טוב לאנשים, ולמה צריך להיות נדיב, אז אנחנו מספרים להם סיפור על העץ הנדיב. או כאשר אנחנו רוצים להזהיר אותם מפני סכנות, אז אנחנו מספרים להם על כיפה אדומה וכאלה. אני לא טוב בסיפורי ילדים. זה אומר שאנחנו בדרך עקיפה מתמודדים עם המציאות שלנו, שהיא בדרך כלל לא קלה. והסיפור מנגיש לנו את המציאות הזו יותר. תשתדלו עם המיקרופונים, כי אני שומע את עצמי. אני שומע פידבק. כל סיפור טוב מחייב שני מרכיבים. אחד, תוכן הסיפור, ושתיים, הצורה. אני מאמין באמונה שלמה שיש לכם תוכן מצוין, מפני שאתן באות עם הסיפור הזה. אבל כדי שהסיפור הזה יעבור בצורה טובה יותר לקהל שלנו, אנחנו חייבים להדגיש או להתמקד בצורה. איך אנחנו מגישים את הסיפור הזה לציבור. עכשיו אני רוצה לומר לכם שזו בערך הנוסחה. כדי להשיג 100% הצלחה, מישהו מפריע עם המיקרופון, אני לא רוצה לסגור את כולם. כדי להשיג 100% הצלחה, אנחנו צריכים להשקיע רק 30% בתוכן ו-70% בצורה. יכול להיות לנו סיפור מצוין, אמיתי, מרגש, יוצא ממעמקי הלב, ואנחנו לא יודעים להעביר אותו לקהל. ואז אנחנו יוצאים, אנחנו המספרים, יוצאים מתוסכלים, והקהל מפסיד את הסיפור. אם הקהל מפסיד את הסיפור, הוא לא ירצה לשמוע שוב סיפור נוסף מאותו מספר. אומרים שבראיון לאדם חדש לעבודה, הרושם הראשוני הוא הקובע. איך הוא מתקתק בדלת, איך הוא נכנס, האם הוא יושב, ומה המשפטים הראשונים שהוא אומר. הוא יכול להיות מצוין, אבל המראיין נשאר עם אותו רושם ראשוני, אם הוא עשה עליו V, הוא עשה עליו V לכל השיחה, ואם הוא עשה עליו X, הוא עשה X לכל השיחה. זה לא פייר, אבל זו המציאות המראה שאיתה אנחנו מתמודדים. לכן תנסו להשקיע הרבה מחשבה בשאלה באיזה אופן אנחנו מגישים את הסיפור הזה. כשאני חושב על תוכן הסיפור שאני רוצה לספר, אז אני צריך לשאול את עצמי, מה בעצם אני רוצה לספר? תדעו לכן שאנחנו לעתים קרובות חושבים שאנחנו יודעים מה אנחנו רוצים. וכאשר אנחנו פותחים את הפה, הדברים קצת מתבלבלים. לכן תשאלו את עצמכם, מה הדבר העיקרי שאותו אני רוצה לספר? מה התובנות העיקריות שהייתי רוצה להשאיר אצל השומעים? טוב, נראה לי שאין לברירה, יכול להיות שנצטרך בכל זאת לעשות מיוט.
תראו, אם אפשר עוד בכל זאת להיות בשקט, כי אני רוצה לשמוע הערות ספונטניות תוך כדי, אבל תשתדלו לא לזוז. אז שאלה אחת מה אני רוצה, ושאלה שנייה, מה הייתי רוצה להשאיר בלב או במוח של אותם אנשים ששומעים אותי. הרי אני לא בא רק כדי לספר את הסיפור, אני בא לספר סיפור כדי לשנות משהו אצל השומעים. או ידיעה חדשה, או תובנה חדשה, או איזושהי מסקנה שאיתה הם הולכים לבית, לעבודה, לחברה, ועושים עם זה משהו. יש שאלה מאוד לא פשוטה, שאני מתמודד איתה, בגלי צהל נותנים לי 5 דקות, תגיד מה שאתה רוצה, 5 דקות נגמרות, חותכים. אז שאלה קשה שאני מתמודד איתה כל פעם, כשאני מרגיש שאני מוצף, ואני רוצה לספר הכל, השאלה הכי קשה היא על מה אני מוותר. אוקיי? לפעמים יש לי בדיחה מצוינת לספר, ואני מוותר עליה. למה? מפני שאני צריך לבחור מה הייתי רוצה שישמעו. ואם יש משהו יותר חשוב מהבדיחה שלי, אין לי ברירה, אני אצטרך לוותר עליה. והדבר האחרון שנוגע לתוכן הסיפור, זה קוהרנטיות. מה זה קוהרנטיות? הסיפור צריך להיות אחיד. יש לו סוג של התחלה ואמצע וסוף. ודבר עוקב אחרי דבר. יש לנו נטייה, לעתים קרובות, כשאנחנו מספרים סיפור, לקפוץ מעניין לעניין. זה בעיקר גם קורה כששואלים אותנו שאלות באמצע, וכבר שכחנו על מה התחלנו לדבר. ולכן צריך להיות עקבי כל הזמן, לספר את הסיפור מפרק לפרק, שהקהל יהיה לו קל לעקוב, כן? יש התקדמות, ושכל חלק משלים את החלק האחר. אני ברור עד כאן? איך אני? כן, ברור. כן? ברור מאוד. יופי. אז תפריעו לי מדי פעם, כך אני אומר להם בגלי צהל, תפריעו לי, כשמפריעים לי, לא בקולות של מיקרופונים, אלא בשאלות ובהערות, אז אני מרגיש שאני מדבר יותר לעניין. כן. עכשיו אני רוצה להמליץ לעצמנו, שלפני שאנחנו מספרים את הסיפור, נכתוב אותו. יש לי כאן כמעט 10 סיבות, למה צריך לכתוב לעצמנו את הסיפור לפני שאנחנו פותחים את הפה ומספרים אותו. הדבר הראשון, כשיש לי סיפור כתוב כבר, הוא לא רק כתוב על הנייר, הוא כתוב כבר אצלי בראש יותר מסודר. וכל מה שזה עושה, זה משפר מאוד את הביצוע. חשוב מאוד להיות ממוקד. כמו שאמרתי קודם לכן, כדי להיות ממוקד צריך לוותר על דברים, לפעמים. בסדר? אני רוצה להעביר מסר 1, 2 ו-3, אני אתמקד בהם. זה לא אומר שאני לא אהיה גמיש. אסור להיות מרצה כזה. אנחנו לא בעבודה, אנחנו לא באוניברסיטה. אנחנו במסגרת חברתית, ומי שבא רוצה פשוט לשמוע. אוקיי? ככל שאנחנו נהיה ממוקדים, הוא ייקח איתו את המסר בצורה יותר מגובשת. כאשר אני כותב את הסיפור, אני יכול להתבונן בו. אני יכול לראות את כולו. כשאני רק חושב עליו, המחשבות חולפות בראש, מטבע הדברים, כל אחד מאיתנו הוא אסוציאטיבי. דבר גורר דבר, ואנחנו כמעט מאבדים את הריכוז. אוקיי? מתחילים באתיופיה, גומרים בסיביר. יונתן, אתה הרבה רואים אותך. בסדר, מה אתה צריך? הנה, את רואה, יש לי פה בן שמחפש את המפתחות, תבדוק שם בדלת. האוטו של אמא פה, יוני. טוב, אני באמצע. סליחה. אז הנה, איבדתי את המיקוד. אבל אם לא הייתה לי... אמרת שמ...
אמרת שמתחילים באתיופיה, מסיימים בסיג'יר. בדיוק. אז אני אומר, אם לא הייתה לי המצגת, זאת אומרת, אם לא כתבתי את החומר, לא היה לי קל יותר לחזור אליכם עכשיו, אחרי שהוציאו אותי מהמיקוד. אתם מבינות? למה חשוב שיהיה הסיפור? עכשיו, כאשר אנחנו כותבים או כותבות את הסיפור, אנחנו שמות לב למושגים ולמילים הזרות שצריכות ביאור. אוקיי? לא תמיד יש מישהו שיכול לעזור לנו בביאור או בפירוש באותו רגע, ואני גם יכול לכתוב את המילים שהייתי רוצה להדגיש. אוקיי? יש מילים, תראו, אני עוסק בהתנדבות בשפה הארמית, לא אמהרית, הארמית. ואני מנסה להעביר את השפה הזו כל הזמן לאנשים ששומעים אותי. אז כל פעם אני מכניס ביטוי חדש. בסדר? למשל, אני משתדל ללמד את כולם להגיד יום טוב. אז אני מרגיל אותם להגיד יום הבריחה. תראו כמה זה פשוט. יום הבריחה זה יום מבורך. זו השפה הארמית, רק שנבין. מהרגע שהקהל שלי למד מה זה יום הבריחה, כשהם פוגשים אותי, הם מברכים אותי כך, והם גם לוקחים את זה למקומות אחרים, ובעצם הם מפיצים את הרעיון. אתן צריכות לבחור כמה מושגים, מילים, עם משמעויות, וכל הזמן להכניס את זה בתוך השיחה ולהסביר מה זה, ואז הקבוצה הולכת עם המילים האלה. ואתם תראו שאחרי כמה ימים, הם מזכירים לכם את המילים האלה. או ישאלו אתכם, איך אומרים את זה? תגידי לי איך אומרים את זה וכדומה. יש פה שגיאה מסמנת, תסתכלו איפה אני, רואים? כן. האתנחתה, משהו לא טוב במילה הזו, אתנחתות, כן. כאשר אתן כותבות את הסיפור, תסמנו לכם, איפה אתן עושות הפסקה, קצת לקחת אוויר. למה לקחת אוויר? אתן צריכות לקחת אוויר כמספרות, אבל גם הציבור לוקח לו טיפ-טיפה זמן להעכל. אז נשתדל לא לספר את הכל ברצף אחד, וכאשר אתן כותבות לעצמכן את הסיפור, תגידו, כאן אני רוצה לעצור לרגע. זה מה שעשיתי עכשיו. עצרתי לרגע. זו עצירה. העצירה הזו מאפשרת לי קצת לנשום, ומאפשרת לקהל להבין יותר. לא להיות מאוד מוצף. בסדר? בכתיבה אתן יכולות לתכנן את השיא של הסיפור. אתן יכולות להחליט שנגיד, אם המפגש הוא, נגיד, נחלק אותו לארבעה חלקים, אז הייתי רוצה ברבע השלישי להגיע לשיא. וכל מה שאני עושה בשני הרבעים הראשונים, אני בונה את הסיפור, ואני יוצרת מתח. כאשר אני יוצרת מתח, יש רצון יותר גדול להקשיב. לתהליך הזה קוראים build-up. אנחנו עושים build-up, אנחנו בונים, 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 ואחר כך מביאים את השיא. יש דרכים ליצור את השיאים האלה. ניתן לכם טיפ אחד קטן. בתחילת השיחה, בשלב הראשון, שואלים שאלה מרכזית אחת. ולא עונים עליה. ואם מישהו רוצה לענות זה בסדר, אבל את, המספרת, לא עונה עליה. אפשר להגיד, אתם יודעים מה? כדי להבין מה קרה, בוא נשמע את הסיפור. ואז אנשים מחכים לרגע הזה שכבר תתירו את הקשר הזה.
בסדר? כדאי לתכנן הפתעות. סיפור טוב, יש בו הפתעות. אתם מכירות את, את ההנחה הזו שיוצאת, כשאומרים, כשיש שאלה, והשאלה נפתרת בשלב מסוים, ואז כולם עושים, אוקיי? אתן צריכות לחתור לכך שהקבוצה שלכם תגיד, אם היא לא אמרה, לפחות פעם אחת, גדול בסיפור, יש לנו קושי. בסדר? והדבר האחרון שחשוב הוא שהכתיבה עוזרת לי לתכנן את הזמן. סתם דוגמה, יש לי כאן כמה 18 שקפים, אני אומר, אוקיי, אני אקצה לכל אחד, נגיד 3 דקות, זה ייקח שעה, 2 או 3 דקות. אז תכננתי את הזמן, אוקיי? אבל זו סתם דוגמה, כי מצגת, היא לא דרך לספר סיפור. היא דרך ללמידה, אבל היא לא דרך לספר סיפור. כדאי מאוד, לפני שמתחילים בכלל, לפתוח את הפה, לאסוף קצת מידע על הקבוצה. אני קצת ניסיתי את זה איתכם, שאלתי מי אתם, כל אחד סיפרה לי מעט על עצמה, אם מסגרת הזמן מאפשרת זה בסדר, ואם לא, מי שאוסף את הקבוצה, כדאי, אלמנש, כדאי שתעמדי, זה מוציא אותי מהריכוז, תשבי במקום אחד. אתם יודעים מה, רגע, בוא נעצור שנייה, נסתכל רגע על אלמנש, יקירתנו. מה קורה עם התמונה שלה? תענו לי רגע, תפתחו מיקרופון. אני רואה רק אותך. זה בגלל המצגת. אני עשיתי שאני רואה רק אותך. אפשר אבל למטה להזיז, לראות את השנייה ואת השלישית. מי רואה את הלמנש? אני רואה אותה. מה את רואה בה עכשיו? מה את רואה בה? תשארי עכשיו את הלמנש. היא עכשיו, לא יודעת. אני אגיד לכם איפה הבעיה. היא פשוט מאחוריי. הלמנש יושבת כאשר האור מאחוריה, מסנבר. הוא מסנבר אותנו, אנחנו לא רואים את הפנים שלה. היא זזה. המשקפיים שלה בוהקות. כן. לא, תשאיר איתה, זה בסדר. אני רוצה לתת פתרונות. כדי שיקשיבו לכם, אתן צריכות להיראות הכי טוב שאפשר. תביימו את זה. זה לא מקרי שאני יושב לידכם כאן עם אור מלא, ויש ספרים מאחוריי, ואני בחרתי איך אני רוצה שתזכרו אותי בהדרכה הזאת. תביימו את הסרט הזה שאתן מופיעות בזום. תדאגו שהאור יהיה על הפנים שלכם ולא מאחור. תמונה או איזשהו סמל, לבריאות, או איזשהו סמל, אוקיי? תתרגלו את זה. שלא יהיה אור אחורי כמו שיש עכשיו מאחורי הלמנש. זה באמת שאלה אם זה יהיה בבוקר או שזה... מי שואלת אם זה יהיה בבוקר? אוקיי. אם זה יהיה בבוקר, לא יודעת אם זה יהיה במסגרת הזמן של בית החולים, או שזה יהיה אחר הצהריים בבית. זה משהו שאנחנו צריכים להחליט אותו. מצוין. הנה שאלת הכנה. הנה שאלת הכנה. זו שאלה מצוינת. אם נדע מראש איפה זה יהיה, נכין יותר... זה תלוי כמובן בהצבעה. טוב, זה הפסיק, אבל זה לא משנה כרגע. אני רוצה להשתמש בהערה הזו, היא חשובה. מבחינתי לא משנה איפה זה יהיה ובמה זה תלוי. מהרגע שאני יודע, אני מכין את הסביבה שלי בצורה מיטבית. אור,
מקום, תנוחה, אוקיי? תסתכלו כמה אני מדבר איתכם, ומנסה להזיז את הידיים, אבל אני עושה את זה כי נוח לי, כי אני מרגיש נוח איתכם. אתן צריכות להגיע למצב כזה. עכשיו נחזור למצגת. כי מדי פעם אני נזכר בדברים, אני לא רוצה לפספס אותם. מידע על הקבוצה. מי הם האנשים? גילאים, מוצאים, רמת העברית שלהם, דברים כאלה, כדי לא להגיע למצב שאני מדבר לאנשים שלא כל כך רוצים להקשיב, אולי לא יכולים להקשיב, אולי הם, יש להם הפרעה כזו או אחרת, של הם לחוצים, הם צריכים ללכת הביתה. כדאי ללמוד את הקבוצה לפני שבכלל יושבים איתם, ואם יש מישהו שמרכז את הקבוצה במקום, תשאלו אותו את השאלות האלה. לא, אין. יופי. נמשיכה. כדאי מאוד לתכנן את מסגרת הזמן. אי אפשר בלי זה. יש מצב שאתם תגיעו לשיא של הסיפור, ולא הספקתם, נגמר הזמן. ואז אומרים, חבל, לא השגתי את המטרה של הסיפור. לכן צריך לבדוק מראש, אני שאלתי אתכם מההתחלה, כמה זמן עומד לרשותי? ואני צריך מיד, השאלה הבאה, איך אני מחלק את הזמן. אם אני רוצה להמשיך את המפגש ולא הספקתי, אז אני מבקש רשות. ואני אומר, תגידו, תוכלו להישאר איתי עוד 5 דקות, כי יש לי משהו מאוד חשוב לומר? אוקיי? ואז אני מקבל אורכה. ואז אני יכול לדבר יותר בנחת ולא להיכנס ללחץ, אבל תסתכלו בתמונה של האיש המסכן הזה. מהרגע שאדם מבין שהזמן עומד להיגמר, הוא עסוק בזמן ולא בסיפור. הוא מוטרד. אסור שתהיה לכם הפרעה כזאת. אתן צריכות להיות נינוחות. יהיה לכם זמן לספר, זמן לחייך, זמן לשמוע שאלות, אוקיי? במילים אחרות, הזמן הוא מימד קריטי. מישהי רוצה לומר משהו עד כאן? לא להתבייש. טוב. נמשיך? כן, כן. אני לא מצליחה לראות את המצגת שלך. בבקשה? אני לא מצליחה לראות את המצגת. כי את בטלפון? לחסתי כנראה. אולי תדפדפי. לא יודעת, פתאום נעלם לי. אולי לחסת שזה יהפוך להיות קטן בצד, ונזהרת את זה אולי? יש מצב. רגע. אז, כן, עכשיו בסדר. כן, אז בכלל אני ממליץ לכם לעשות את העבודה הזו דרך מחשב, ולא דרך טלפון. כן. המחשב יציב כן. יותר, המסך גדול, הוא יכול להכיל גם את המצגת אם תהיה עוד תמונות, וגם את, את המשתתפים, אוקיי? אני, המחשב שלי לא גדול עכשיו, הוא מאוד קטן, אבל אני, אז אני רואה רק את המצגת ו4 משתתפים. כדי לראות את האחרים, אני צריך ללחוץ ולחפש אותם, בסדר? אז כדאי מחשב גדול. כדאי מיקרופון טוב, מצלמה טובה, תאורה, בלי התנאים הטכניים אין שיחה. זה כל הרעיון של זום. כולם סקרנים לדעת מי אני. בואו נשאל אתכם ככה, כשראיתם אותי ברגע הראשון, מה השאלה הראשונה שעלתה לכם לראש? מי זה? נכון? מה התפקיד שלו פה?
מי זה? מה התפקיד שלו פה? מה יש לו להציע לנו? אוקיי? האדם הוא סיפור. האדם הוא סיפור, תזכרו את זה. זה לא רק מה אנחנו מוציאים מהפה. איך אני נראה ואיך אני מתנהג, ואם אני חביב או אני קצת מנוכר. האדם הוא סיפור. כולם רוצים לדעת מי אני, ואני חייב לספק להם את זה. תזכרו, זה כמו בפוליטיקה. הכל אישי. אוקיי? הכל עובד ברמה האישית. אנחנו לא באים לסגור עסקה. בסדר? אנחנו לא באים לשיעור מתמטיקה. אנחנו באים כי אנחנו סיפור. והסיפור שלנו משמעותי לקבוצה ומשמעותי לחברה. לכן אנחנו נציג את עצמנו גם באופן כללי, אבל אנחנו צריכים להציג באופן ספציפי מה הביא אותי לכאן. למה אני מספר את הסיפור הזה? אם אני עולה מאתיופיה, זה כמובן יותר רלוונטי לקבוצה. אוקיי? אז אני צריך לספר במעט. חוץ מהסיפור העיקרי שאתן מביאות, צריך לספר קצת על עצמי. אוקיי? למשל, לשמוע שאחות עובדת במקום שממש עוסק בסכנת חיים, זה מרגש. זה יוצר הזדהות. אני רוצה להיות קשוב לה יותר. ולכן יש לכם הזדמנות להביא מהדברים האישיים שלכם כדי למשוך את הלבבות. אוקיי? צריך להסתכל על זה כמו בפגישה בין שני בני זוג, שרק אולי נפגשים פעם ראשונה, ומנסים קצת להרשים האחד את השני, ומנסים גם ללמוד האחד את השנייה, אוקיי? נמשיך. וכן צריך לומר למשתתפים את מה שהכנתי כבר בבית, עם מה הייתי רוצה שנצא מהמפגש. בעצם זה לספר להם מה מטרת המפגש, ומה הכוונות שלי. בסדר? אז כפי שאמרנו בהתחלה, יש לנו את שאלת המה, שזה הסיפור שלנו, ויש לנו את שאלת האיך, איך אני מספר, אבל יש לי עוד שאלה, למה? למה אני מספר? למה אנחנו מתכנסים? למה זה חשוב בכלל? אוקיי? שאת כל זה אפשר לומר בדברים קצרים, אנחנו לא בהרצאה אקדמית. וגם צריך לומר שאם פספסנו משהו, ישאלו אותנו. ואם ישאלו אותנו, מוטב שנהיה מוכנות. בסדר? אז כן צריך לספר מהו סיפור על הדרך, מה זה הרעיון הזה, מה המטרות שאנחנו רוצים להשיג במיזם הזה. מה זה אומר על הקהילה? בבקשה. יעקב, אולי זו הזדמנות באמת להגיד מה באמת המטרות של המיזם הזה. כי אנחנו ככה נחשפים לקבוצה ואתם בתוכנית, לא כולם מכירים, וזו הכשרה שככה שאנחנו עושים במהירות. אז חשוב באמת, כשאתם שמים את הדגשים, לחשוב באמת למה פיתחנו בכלל את ההכשרה הזאת, ומטרת העל של המפגשים של סיפור על הדרך, זה בעצם שכלל ישראל, כלל הציבור, יכיר את ההיסטוריה של הקהילה האתיופית, את סיפור המסע, את סיפור העלייה. ויש שתי מטרות. אחד, קודם כל, שזה יהיה, שישמעו ויבינו איזה מסירות נפש, איזה ציונות הייתה בכל סיפור העלייה. יש הרבה, אני חייבת להגיד את זה, אני אומרת את זה לצערי, אבל יש תפיסה שכביכול, הצבא, המדינה פעלה להביא את העולים, את יהודי אתיופיה, שזה לא אומר שזה לא נכון, אבל גם יהודי אתיופיה תרחו ועמלו ועשו הרבה מאוד בשביל לעלות לארץ, והייתה מסירות נפש של ממש, ואת זה צריך להעביר.
בסיפור שהבינו, וזה שגדלו על ירוסלם, ושהיה את המושגים האלה כל שנות הגלות, זה דבר אחד. דבר שני, שאני תמיד ככה, זה מטרת העל שלי בסיפור על הדרך, זה שהעם היהודי יראה בהיסטוריה של הקהילה האתיופית כהיסטוריה שלו. בדיוק כמו שאת השואה להבדיל לא עברו כל עם ישראל, לא כל הקהילות עברו, אבל כולנו מרגישים שזה של עם ישראל, זה היסטוריה של עם ישראל, זה לא היסטוריה של יהודי מזרח אירופה, זה היסטוריה של כל עם ישראל. אותו דבר פה, חשוב החיבור הזה של הסיפור של קהילת יוצאי אתיופיה, לחיבור של עם ישראל, לחיבור של גלות וגאולה, לחיבור של ציונות, כדאי להעביר את זה בסיפור. מצוין. מצוין, תודה, כי מה שקורה זה מכניס את הקבוצה למסגרת. הם מבינים מהו ההקשר, אוקיי? ויש נקודה מאוד חשובה, שאת אמרת אותה, אני רוצה להדגיש, שמהי התרומה של התהליך הזה לחברה הישראלית. אנחנו לא באים רק לספר את סיפור האישי, לא רק את סיפור הקהילה של יוצאי אתיופיה, אנחנו שחקנים, בחברה הישראלית, ויש לנו מה לתרום. אחת הדרכים לתרום באמצעות הסיפור, היא להגביר את ההיכרות, להקטין את הניכור, ולשאול, אוקיי, מה עושים עם זה בחר? שאתן לא צריכות לשאול את זה, אבל כן צריך לגלגל את זה כך, וצריך לשאוף לכך שאנשים בקבוצה ישאלו את עצמם. אוקיי? האתגר הכי גדול בכל קבוצה, הנה גם כאן למשל, אני כדובר, מדי פעם הייתי צריך להגיד, תסגרו מיקרופונים, ותשתדלו לא לזוז, ותעמדו במקום עם אור יותר טוב, אוקיי? אני עושה את זה כי אני רוצה להרגיש שאתן איתי כאשר אני מדבר, שאתן קשובות אליי. ולכן אנחנו צריכים להשקיע מאמץ מחשבתי קטן, איך יוצרים קשב. כי בלי קשב אין טעם לסיפור. סיפור חסר טעם, ומילים פורחות באוויר. אוקיי? עכשיו, לוקח לכל קבוצה כמה דקות של התארגנות. אם זה על העניינים הטכניים, אם זה הילד מפריע, אם זה אני לא יודע מה, כן? קחו את הזמן הזה ואל תישארו קפואות, אלא תעשו משהו. אפשר לשאול מי נמצא בקבוצה, אולי תגיד משהו על עצמך. אפשר לספר משהו שולי, שהוא לא המשהו המרכזי. ובינתיים להשיג את הקבוצה, להרוויח מעט זמן עד שכולם נכנסו, ועד שכולם קשובים וכולם ממוקדים בי, בדובר. אוקיי? כמו שראיתם, אני מרבה לדבר בידיים, לפעמים קצת מגזים, אבל תשתמשו בזה. כי אנשים לא אוהבים לראות תמונה קפואה, נגיד ככה, אם אני אדבר כל ה... ולא אזוז שמאלה, ימינה, וקצת אתקרב, ואניף את הידיים, זה יהיה קצת משעמם. זה גם לא אמין. אני לא מבטא את הרגשות שלי מספיק חזק. בצד זה אפשר להשתמש בעזרים. כמו שאני משתמש עכשיו במצגת. תכף נדבר על העזרים, אני רק רוצה להגיד, אפשר למשל לפתוח את כל המפגש בתמונה, מסוימת שתבחרו, ותשאלו, נו, מה אתם חושבים? מה מספר את התמונה הזאת? מהרגע ששאלתם את זה, הדמיון שלנו עובד שעות נוספות. ואני עסוק, כששואלים אותי שאלה כזאת, הדמיון פורה, ואני עסוק בשאלה, כמה הייתי קרוב לתמונה האותנטית, לסיפור שהתמונה הזו מספרת.
אם אני עסוק בשאלה הזאת, אני קשוב יותר לדברי המספרת. עוד דרך לשמור על קשב זה לפתוח את השיח בשאלה מפתיעה, שאולי כן, לא נראית קשורה בכלל. ולא פעם השתמשתי בטכניקה הזאת, ואני ראיתי אנשים מסתכלים אחד על השני, אומרים, מה קשור? אתם יודעים שחכמנו זיכרונם לברכה, השתמשו באלמנט כזה שנקרא פתיחתא, במדרש. והפתיחתא זו הייתה המטרה שלה, לשאול שאלה רחוקה. ואז הציבור מקשיב עד סוף הדרשה, איך נפתור את השאלה הזאת. זאת אומרת, מה שאני רוצה לומר כאן, תשקיעו מחשבה איך אני שומר על, איך אני שומרת על קשב מול הקבוצה. איך אני שומרת אותה מרוכזות בסיפור שלי בלבד. באותו רגע, הסיפור שלי הוא כל העולם כולו. אין אחר. מה עד כאן? מישהי רוצה לומר משהו? איזה מחשבות עוברות בראש? ילם נש? יפה? ילם נש ירדה נראה לי. לא, לא. כן, כן, אני פה. אני רואה אותה. כן, לא, אני אומרת, תלוי איך אנחנו יודעים, איך נספר את הסיפור באמת לעניין את הקהל. אני אישית, אין לי הרבה ניסיון לעמוד מול הקהל לספר את הסיפור. אחד הכלים שהייתי רוצה לדעת באמת, קודם כל, השאלה שלי אולי לא אליך, למרב או לשנייה, באיזה אופן אנחנו הולכים להעביר את זה, בזום, או שיהיה איזשהו מפגש באותו יום של יום הזיכרון לנספים בסודן, יהיה בבית חולים. אני בהתחלה, כשנאמר לי, זה הולך להיות לכתוב אותו, והסיפור יעלה באיזשהו אופן תקשורתי אחרת. לא, אני צריכה לעמוד מול הקהל ולספר את הסיפור. אולי השאלה לא רלוונטי בשבילך, אבל אני שואלת את הקבוצה. לא, בסדר, שימית, אני חושב שאת יכולה לענות על זה, לא? כן. אוקיי, אני יכולה לענות? כן, כן, בטח. מי שיכול, מי שיודע. אוקיי. הרעיון הוא בגלל שאי אפשר לעשות מפגשים פיזיים בבית החולים, זה לעשות מפגש זום. אנחנו צריכים לדבר על המסגרת של הזמן, זה משהו ש... צריך לראות מה נוח לכל אחד איתו. מבחינת האם בבוקר, בשעות העבודה או אחר הצהריים, זה באמת תלוי, זה גם כן תלוי בכן, אם יש אפשרות לעשות את זה בבוקר, ואם לא, אז זה יהיה אחר הצהריים. בכל מקרה, המפגש זום הוא מוקלט וככה, אפשר יהיה לראות את זה גם, כל עובד יוכל לראות את זה בזמן שנוח לו. הרעיון של השיתוף פעולה של הבית חולים שלנו עם החברה למתנסים, זה גם האפשרות שאנשים שהם מחוץ לבית החולים יוכלו לשמוע את הסיפור. אז בעצם... זה מאפשר גם לעובדים של בית החולים לשמוע וגם לאנשים מבחוץ. זה ככה הרעיון שהתגבש. יפה. אז אני רוצה לנצל גם את ההזדמנות ולומר לשימית שאנחנו עובדים יחדיו, שאולי צריך לחשוב גם על משהו קצת יותר יסודי, איזה סדנה או אפילו סדרה של מפגשים, כי כל מה שאני עובר כאן, במצגת, ואנחנו רק באמצע, מצריך הרבה עבודה ומצריך הרבה תרגול. ברור. כן. לא, בגדול, בתוכנית של סיפור על הדרך, יש הכשרה. כאשר מכשירים, מספרים חדשים. כן. אז יש הכשרה של כמה מפגשים, שממש נפגשים ולומדים לספר את הסיפור.
אבל זו, מה שאנחנו עושים עכשיו זה בעצם משהו אקסטרה שבדרך כלל אנחנו לא עושים, בגלל שיש שהיה צורך. כן. אבל אני מסכימה איתך שצריך לעשות את זה, ואולי גם כדאי באמת לבנות משהו כזה, שהוא של זום. אפשר הכל בזום אגב, כמעט הכל בזום אפשר, לא הכל, אבל אפשר כמעט הכל. אוקיי, עוד איזושהי... אנחנו נדבר על זה בינינו. כן. עוד איזושהי הערה חשובה? כרגע? אין בינתיים, נמשיך לזה. תראו, מאוד חשוב לשים לב שצריך קצת לחמם את האווירה. אי אפשר לבוא עם הסיפור עצמו מיד. וחלק מהחימום, אמרנו קודם לכן, אנשים מאוד סקרנים לדעת מי אני, אז אני קצת מספר על עצמי, אבל אני גם יכול להציג או לשאול מי נמצא כאן בקבוצה איתנו, בסדר? אז סוג של סבב היכרות, אבל זה קצת מפשיר את הקרח, אוקיי? מאוד חשוב לומר, אני כל כך שמחה שאתם כאן, ואתם מאוד רוצים להקשיב לסיפור שלי. סוג של התלהבות, הבאה של שמחה על ההזדמנות, על ה... אנשים צריכים לראות שמדברים מהלב, בסדר? בשיחת החימום יש לי הזדמנות למשש את הדופק. מי הם האנשים האלה שנמצאים בקבוצה? הם רעשניים, הם שקטים, הם חוצפנים, הם אסרטיביים, הם אפתיים, אוקיי? אני רוצה לדעת מי באופן כללי האנשים, למרות שכל אדם הוא אדם בפני עצמו, עדיין בקבוצה יש דינמיקה קבוצתית שמכתיבה איזשהו סוג של ביחד, שזה מצוין. אבל הביחד הזה יכול להיות לטוב או לפחות טוב, בסדר? ומה שעוד צריך לעשות בשיחת החימום, להעסיק את הקבוצה עד שיכנסו אחרים. בעיקר בזום, הוא התחבר, זה לא התחבר, פתח מצלמה, מיקרופון, טטטם, אי אפשר להמתין 20 דקות עד שכולם יתארגנו. אחרי לא יותר מ-5 דקות, מתחילים וזורמים. ואם רוצים להרוויח מעט זמן, אז עושים שיחת חימום. ומציגים מי נמצא בקבוצה, ומספרים מי אני וטטטם, בינתיים כולם יתכנסו. תראו, אני גרוע בשמות. אני תמיד אומר לסטודנטים שלי, אנחנו נעשה סבב היכרות ואני מבטיח לא לזכור את השמות. אבל דעו לכם, שבכל פעם שפונים בשם האישי, זה מחמיא מאוד לאדם. הנה, המספרת זוכרת אותי. היא פונה אליי כי היא נותנת לי יחס אישי, בסדר? תשתמשו בזה, יש יתרון בזום שרואים את השמות, אוקיי? יש גם הטעיה, בסדר? אני יודע שיפה היא יפה, ואלמנש היא אלמנש, אבל יש פה חשודה אחת. מי היא החשודה? אזנה. כן. רחלי, מי זו רחלי? אין לנו רחלי פה. אדנה. אין לנו. אין לנו, נכון? את משתמשת בשם משתמש אחר. אז, אבל... לא, עדנה. לא, גם עדנה זה שם משתמש אחר? אולי כתוב עליו ליטל, יכול להיות. לא, כתוב עדנה אצלי. אבל אני יודע... אז זה אני. שענבל, רשום פה רחלי. ואני לא יכול לפנות אלייך כרחלי. מה אני רוצה אבל להגיד? כן, תשתדלו לנקוב בשם פרטי, בסדר? ואני לא דוגמה טובה. צריך להיות, הקשבה פעילה להערות, בסדר? הקשבה פעילה זה לא רק לתת לו או לה להעיר ולהגיד, אוקיי, בוא נמשיך, אלא טיפה להתייחס.
ואפשר בעיקר להתייחס בשפת גוף, להנהן בראש, לחייך, לתת פידבק כל הזמן, אני מקשיבה לך. אני יודעת, יש לך משהו לומר. אולי הזמן לא יאפשר לענות על הכל, אבל הוא יודע שזה נפל על אוזניים קשובות. והדבר האחרון זה להביע הזדהות עם השאלה או הסיפור. וואו, גם לי קרה כך. אני יכולה להבין איזו הרגשה הזאת. בסדר? או איזה כיף שזה ככה. אוקיי? כל הזמן לתת פידבקים. זה מחזיק את הקבוצה. בסוף תהיו מומחיות לסיפור סיפורי. ותשלחו לי את הצ'ק בדואר. כי אני יודע שהחיות מרוויחות הרבה. כבר אני רושמת לך את הצ'ק. על השיעור. חמודות. יאללה. עד כאן שאלה, הערה, מחשבה, תובנה? הכל ברור. זה יותר מדי ברור, זה מחשיד אותי. טוב. טוב. אני אשלח לכם את המצגת, תדברו על זה, תחשבו על זה. טיפים חשובים, יצירת אמינות. יודעים מה זה יצירת אמינות? אמינות היא הכרחית בכל מקום, אבל בסיפור, כשאני מספר את הסיפור על עצמי, אני חוויתי, רואים את זה על הבשר שלי, אני שרוט, אוקיי? זה יוצר אמינות. מאמינים לסיפור, מבינים שהבן אדם מביא לנו חוויה חזקה איתו. וזה מביא אותנו לעניין הבא. רגשות, להביע רגשות, לא להתבייש. כשזה עצוב, אז עצובים. ששמח, שמחים ומחייכים וצוחקים. לא להסתיר את הרגשות. רגשות פועלים חזק על הקבוצה. זו השפה הלא ורבלית שלנו. אוקיי? על הפסקות לחשיבה כבר אמרנו, כדאי להשתמש יותר ויותר בשאלות רטוריות. אתם חושבים שזה יכול להיות כך? הם לא צריכים לשיב לכם, אם הם חושבים או מה הם חושבים. אבל שאלות רטוריות מפעילות להם את המחשבה. ולבסוף, להזמין לדיאלוג. אני עוצר כל פעם פה ואני שואל אם מישהו רוצה להעיר או משהו, אני לא רוצה להישאר לבד, אוקיי? קהל שקט מדי זה לא קהל טוב. קהל רועש מדי זה לא קהל טוב. צריך קהל פעיל. וצריך מספרת פעילה. אז תאמנו יותר את שרירי הפנים, לחייך, ואת הידיים לפעול, אוקיי? ותכף נדבר גם על הקול. יש לה גם כן משמעות מאוד חזקה על הקול. זה יוצר אמינות. פה אני אקצר, אני רק אגיד שאם אנחנו בזום, כדאי להיעזר בתמונות, שקפים וסרטונים. אתם רואים, הטכנולוגיה מאפשרת. החיים שלנו יותר קלים בזום, מהבחינה הזאת. ותכינו לכם את הדברים ותתאמנו על בני המשפחה. כל מספר ומספרת היא שחקנית. אני לא יודע כמה זמן אתם מקדישות למשחק בעבודה בבית החולים, אבל תאמינו לי, אני חותם לכם שכל אחת מכם משתמשת גם במשחק. תוך כדי אוקיי? תוך כדי הטיפול בפציינטים. כולנו משתמשים במשחק. כשאני רוצה להראות לכם שאני קשוב, אני ככה מטה אוזן. כשאני רוצה להראות שאני מתלהב, אני מתחיל לעשות תנועות.
אוקיי? כל אחד מאיתנו. לכן הייתי רוצה שתשימו לב לשלושת המרכיבים האלה. אינטונציה. מה זה אינטונציה? זה המשחק בקול. כשאני רוצה להדגיש משהו, אני מעט את הדיבור וקצת מרים את הקול. אוקיי? למשל, אני מבקש מיפה, נגיד. נניח סתם דוגמה, רק משחק. בסדר, יפה, אל תקחי אותי ברצינות. אני רוצה שתקשיבי לי, אני רוצה שתסתכלי אליי. אז אני אומר, אני מדבר בשטף, אני אומר, יפה, נשימי לב אליי. העטתי את הדיבור, תפסתי אותך במיקוד, פנים אל פנים, וטיפה כך שיחקתי עם הכל. אנא, שימי לב אליי. אני מדגיש את מה שאני, המילה הכי חשובה לי. אוקיי? זה אינטונציה, לשחק בקול. שהוא לא יהיה כולם נרדמים, מים, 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 מים. לצאת מהמונוטוניות. תתאמנו את זה בבית. הדבר הבא זה מימיקה. תראו, יש מצב שאת הדובר שמים על מסך גדול בזום. רואים לנו כל קמת. לא, אני עושה בוטוקס לפני זה. פלסטיקה. את יודעת כמה זה יקר. לא יקר, זה בסדר. והכל בידיים שלך, מה את רוצה? מה אני רוצה להגיד? שרואים את הוויות הפנים שלנו, והוויות הפנים שלנו מעבירות המון המון מסרים. אוקיי? וזה הסיפור, לא רק המילים. אז יש לנו קול ויש לנו מבעי פנים. והדבר האחרון, יש לנו ידיים, וכתפיים, וככה. ותרגישו קצת חופשיות לשחק עם זה. אני יודע שבסדנאות לתיאטרון, לפני שמתחילים בכלל, עושים כל מיני תרגילי שחרור. שחרר את הידיים, תוריד את המחשבות הרעות, וכו וכו וכו. אני לא טוב בזה. אבל אני יודע שכשאני מדבר, אני משתמש בקול שלי בצורה מגוונת. אני לא משאיר אותו כל הזמן. על תדר אחד. אני משתמש במבעי הפנים שלי ובידיים. בסדר? עכשיו, אני קצת מגזים כדי להמחיש לכם. אתן לא חייבות להיות כל הזמן ככה, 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 אבל כן תשתמשו, אל תחסכו. מהם יתרונות הזום? בסדר, יכול להיות שהוא בהתחלה קצת מאיים, יש בעיות טכניות, נשבע לכם שגם אני לא אהבתי אותו בהתחלה. אבל, אני מזהיר אתכם, זה ממכר. בסדר? אז ככה, יש מיקוד במספר. בדרך כלל, בזום על מחשב, המספר הוא על מסך גדול יותר. אפשר להשתיק את המפריעים, פשוט לסגור להם את המיקרופון. אני לא עשיתי את זה היום, אנחנו קבוצה קטנה, ורציתי לבנות אמון בקבוצה, ואמרתי, כל אחד מספיק מבוגר, כדי לשמור על השקט ולהשתמש במיקרופון כשצריך. אבל, אם הקבוצה יותר מדי רועשת, ואני לא יכול להתניע את התהליך, אני אשתיק אותם. אני, בקבוצה כזאת, אני יודע מה שמות הדוברים, כפי שאמרתי. אני יכול לפנות באופן אישי. אני יכול להציג חומרי עזר, כמו שאנחנו רואים כאן. אני יכול להקליט את השיחה. כי אני יכול, באמצעות ההקלטה, גם להעביר את זה אחרות, אבל גם לבדוק את עצמי לאחר מכן, איפה אני יכול להשתפר?
איפה הייתי מוסיפה פרטים, איפה הייתי מורידה פרטים, איפה הייתי יותר משתמשת בשפת גוף, איפה מעריכים, איפה מקצרים וכדומה, והאם אני רואה את עצמי. אוקיי? האם אני רואה את עצמי, זה כמו שמסתכלים במראה, אבל זה יותר טוב ממראה, כי במראה אני מסתכל כרגע. אבל אם אני מסתכל בסרטון שלי אחרי שעברו כמה ימים, אז אני רואה דברים אחרת. אוקיי? בזום אפשר להפיץ הזמנה ליותר אנשים. אם אני כבר מספר את הסיפור, מה אכפת לי אם יהיו 10 איש או 100 איש? חבר מביא חבר, חברה מביאה חברה, אז יהיו לי יותר צופים. אפשר להפיץ יותר את הידיעה. הרי מה המטרה שלנו בסיפור על הדרך? להפיץ את הנרטיב של קהילת יוצאי אתיופיה בחברה הישראלית. וככל שיותר אוזניים ועיניים יראו וישמעו, ייטב. יש יתרון בכך שאנחנו מדלגים על פערים גיאוגרפיים. אני, בשבוע שעבר היו לי כמה הדרכות, אחת נגיד בצפון הארץ במעלות, אני ישבתי, אני גר בירושלים, בגבעה הצרפתית, אוקיי? אתם מוזמנות. אני יושב כאן ואני מדריך אותם בלי שום בעיות, אני מרצה בפניהם. אני יושב ואני עושה שיחות בינלאומיות עם אירופה, אמריקה ואוסטרליה בעת ובעונה אחת. בעצם הרחבתי את האפשרויות שלי. במילים אחרות, הזום, או לא רק הזום, הזום הוא אחת הפלטפורמות, הוא ברכה. אוקיי? קל להפעיל אותו. כל מה שצריך לעשות זה רק ללחוץ על הקישור. אני לא צריך להגיש כיבוד. שלי זה מאוד חשוב. אני הולך איפה שיש כיבוד, אבל כשאני צריך להגיש, זה כבר סיפור אחר. יש לנו מסיבות, חבורה כזו של מדי פעם נפגשים אחת לחודש באחד הבתים, ושותים אלכוהול ומדברים שטויות. אז עכשיו בזום אני כל פעם אומר להם, האלכוהול על חשבוני. בסדר? אבל אין אלכוהול על חשבוני, כל אחד שותה בבית שלו. בסדר? ויתרון נוסף של הזום זה שבני משפחה אחרים יכולים להשתתף. נגיד, אם אני משדר מהבית אל הבית שלך או שלו, ויש עוד כמה חבר'ה בסביבה, הם יכולים לשמוע. אני מזכיר לעצמנו, המטרה שלנו לשכפל את זה ליותר ויותר שומעים, ויכולים לשמוע אתכם גם מבתי חולים אחרים מוסדות אחרים שלא קשורים. יכולים לשמוע אתכם באתיופיה וגם בסיביר. נסיים עם זה. כבר בתורה, העניין של הזיכרון מופיע מאוד חזק. עם ישראל זה עם של זיכרון. ללא זיכרון קולקטיבי אין סיכוי שנוכל להחזיק את העם הזה. ולא לחינם, כל פסח אנחנו אומרים, והגדת לבנך. אם לא נעביר את הסיפור שלנו לדור הבא, אין המשכיות לעם. אז יש לנו כאן מאוד מעניין, פסוק מאוד מעניין שאני אוהב אותו, משירת האזינו. שבספר דברים, זכור ימות עולם, בינו שנות דור ודור, שעל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך. אנחנו שואלים את הדור המבוגר, למדים, הדור הצעיר שואל אותנו, ואנחנו מעבירים לו את הידע הזה. זו הדרך היחידה, לשמר סיפורו של העם, זו הדרך היחידה לשמר את סיפורה של קהילה.
קהילת אתיופיה היא קהילה אהובה ומוערכת מאוד. תנו ליותר ויותר אנשים ליהנות מהאושר והיופי שבתרבות הזאת. אמנם המפגש הוא בנסיבות עצובות, יום הזיכרון, אבל אם נסתכל על יום הזיכרון לחללי מערכות הביטחון, כאשר אנחנו רואים, נגיד, חייל או חיילת צעירים מאוד שהלכו, בגיל, נפלו בגיל מאוד צעיר, זה לא מספיק שנבכה עליהם. אנחנו רוצים להבין את סיפור חייהם, ואנחנו רוצים לקחת את הטוב שבהם ולהעביר אותו לאחרים. אז אם אותו חייל או חיילת, אם הם היו בעלי חסד, אנחנו רוצים להעביר את החסד הזה הלאה. אוקיי? וכך הלאה, תיקחו ערכים חברתיים שהסיפור שלכם מבטא, ותדגישו אותם. בצד הסיפור העצוב של הסבל והתלאות והרגשות, אני בטוח, אני אומר לכם, אני מוכן לחתום על זה, שבסיפורים העצובים מאוד האלה, היו אנשים שהתעלו מעל עצמם, ועזרו לאחים והאחיות שלהם, כדי לצלוח את המסע הזה. וכמה מאיתנו, או מבני הקהילה האתיופית, חווים להם את התודה הזאת, כי בזכותם הגענו. הדרך הכי טובה להודות להם, זה להדגיש את היופי שבאישיות שלהם. תנסו לבחור לכם מבין הסיפורים, את הערכים החברתיים שכל סיפור מביא איתו, וכל דמות שאתם מציינים מביאה איתם. כך נזכור את הסיפור וכך נעביר אותו הלאה. אני רוצה באמת לאחל לכם הרבה הצלחה בתהליך המאוד מאוד חשוב הזה, והייתי מאוד שמח לשמוע משוב קצר מכם, מה אתם לוקחות מהמפגש, ואיך אתם יכולות לספר את הסיפור בקצרה. אז נתחיל עם מי הנחשונית הראשונה שרוצה להגיב? יוני, אנחנו נצא, כן. טוב, אני מתחיל לפי הסדר שמופיע כאן אצלי, בסדר? אז ענבל, קדימה. שלושה משפטים, מה עבר לך בראש כשדיברתי, ואם את רואה קצת אחרת את הסיפור שתספרי. קודם כל, מה שמפעיל אותי קצת, הטכנולוגיה, הפעלת הטכנולוגיה, בצד אחד לשלוט בקהל, לדעת שמתעניינים בי ומעניין הסיפור. עכשיו אני מסתכלת על המצגת שלך, כל פעם מישהו הפריע, אז איך אני יכולה לנטרל, למשל, על אבני שובבה מסתובבת כל הזמן, והפריע לך, וגרם לך לאיכות הדיבור, איכות הקול שלך, כזה לא כל כך נקי. כן. אז איך אני יכולה לנטרל לזה? כי אתה שמת אותנו בכוונה שאתה רוצה לשמוע אותנו, או... או לא ניתן לנטרל, כי אני באמת טכנולוגיה לכולנו קצת מקשה עלינו. זה קצת מפריע, אבל הדברים שאמרת והנקודות חיזוק שנתת לנו, זה מאוד עוזר, עזר לי קצת להתמקד בדברים, ואני חושבת שאם יש קורס כזה להבא, כולנו נרצה קצת להשתפשף בסיפור, כי זה לספר, זה לא פשוט לעמוד מול לאנשים ולספר. בטח. בשיעור אחד, אני חושבת שזה קצת... בסדר, זה יותר טוב קידום, אבל...
זה מעט מדי. אין ספק ש... אין ספק שזה מעט מדי. שיעור אחד רק מראה כמה הוא צריך ללמוד. כן. זה מראה עד כמה צריכים ללמוד. עכשיו אני רק רוצה להתייחס בקצרה לדבריך המאוד חשובים. אם את מאוד מתקשה בטכנולוגיה, תשימי לידך מישהו שיודע להפעיל את הטכנולוגיה. אל תתני לבעיות הטכניות להפריע לך בסיפור. אוקיי? ותהיי מרוכזת, שלא יהיו לך הפרעות לא בקבוצה של השומעים, וגם לא הפרעות בבית. ואז באמת זה יתרון בלעשות את זה בבית החולים, כשיש את ה... בזמן של העבודה יש את התמיכה, יש את הרקע, יש את האפשרות להיעזר עם ציוד מתאים. זה יתרון. הנה פתרון. עכשיו יש כלב שנובח באחד המקומות. הנה דוגמה להפרעה. בבקשה, עדנה. נו, מה? מה אני עושה שהם מפריעים לי? כן. בבקשה, מה רצית לומר, אבל? אני? כן. כעיקרון, כל מה שעברת לנו זה באמת ממקד אותי אישית, זה ממקד אותי. אני לרוב מספרת את הסיפור האישי במתנס, ונתת לי כמה נקודות לחשוב על זה. מה אני כן יכולה לחזק ומה אני לא... ומה אני צריכה באמת לשפר. אבל מבחינת הזום זה עדיין חלש בידע שלי, וזו פעם ראשונה שלי שהיום אני נחשפת לזה, ו... קשה, אבל אפשר להתמודד. אז כן, אומרים שבסוף אין ברירה לומדים, אבל כדי שזה יצליח, אם מרב הציעה פתרון, אני הייתי קונה אותו בשתי ידיים. עושים את זה בבית החולים, יש עזרה טכנית, ואני מתמקדת בסיפור עצמו ולא בבעיות הטכניות. כן, לגמרי, זה מה שאני חושבת שיכול מאוד לעזור. כן. מי עוד רוצה? למנש, את רוצה לומר משהו? לסיכום? תפתחי את המיקרופון. למנש? תוכלי לפתוח את המיקרופון? אין תגובה. אני לא מצליח לפתוח את המיקרופון שלה. היא בטח קוראת למישהו, לא? יפה. הנה, עכשיו... בבקשה, למנש. כן. עכשיו שומעים? שומעים מצוין, כן. יופי. כי קראתי לבת שלי בלעדי, אני לא יכולה. אם לא הייתה, גם לא הייתי מסתרפת היום. מזל שהיא בבית. כן. אז אמרתם אולי בעבודה לעשות את זה. בעבודה אני לא חושבת שנשב ונדבר ונספר, כי זה בעייתי. כי באמצע עבודה זה קצת קשה. אז מה שאימבל אמרה, הזום קצת קשה לי. אני לא, פעם ראשונה שלי גם. נשתדל. אז אנחנו צריכים למצוא פתרון, באמת, אם את... זהו, כי בעבודה אני לא, אין סיכוי שאני אשב שעה. זה גם שאלה, יעקב, מה אתה מציע? אתה יודע, זה לא מפגש פיזי, זה מפגש בזום. אז השאלה היא מבחינת הזמן, מה נראה לך, האם זה אותו דבר כמו בבית, או שזה יותר קצר, מה, איך זה נראה לך? תראו, היתרון, יש את האפשרות שנקליט את הסיפור, ואז משודר באיכות טובה יותר,
אבל החיסרון הוא שאין את הפידבק. כשמקליטים סיפור, אני לא יכול לשאול שאלה, ולא לחוש את הקהל, ולא לראות מה מעניין אותם, וזה קצת משעמם. אז אני עדיין ממליץ להישאר במתכונת של הזום, לקצר את הזמן אם זה ארוך מדי. תראו, היום אני לא ידעתי כמה זמן אני בדיוק אדבר איתכן, וראיתי שקבוצה קטנה, אמרתי, זה ייגמר מהר. והנה, אנחנו כן מדברים, והזמן רץ, ולדעתי אנחנו כבר יותר משעה ביחד. וזה היה נעים, אוקיי? לכן אני אומר לכם, אל תפחדו מהטכנולוגיה. שמית, מישהו צריך לפתור את הבעיה הזאת, וזה לא מספרות. את הבעיה הטכנולוגית כדי לסייע להם, אוקיי? זה אפשרי? בגדול, כל אירוע שיש, כל מפגש שיש, לא המספר מפעיל את האירוע, המספר מספר. אז מי מפעיל את ה... יש מישהו שהוא מארח. המארח מפעיל את כל מה שקשור לזום, את כל התקלות, את כל הקפיצות, את כל ההפרעות. המארח, המספר תפקידו... המספרות יודעות את זה? אוקיי. הן לא יודעות את זה. אתם יודעות את זה? לא, ודאי שלא. רואים שהן לא ידעות. אז אני שוב אסביר. כשאנחנו מדברים על מפגש של סיפור על הדרך, יש מי שמארח את המפגש. בימים כתקנה, בימים רגילים, באמת יש בית שמארח. באים לבית, בעל הבית דואג לכיסאות, שולחנות, כיבוד, כל מה שצריך כדי שיתקיים אירוח. בזום, המארח מה הוא עושה בעצם? הוא בעצם זה שמפעיל את הזום. כמו שיעקב פתח את הקישור, הוא זה שדואג להכניס את המשתתפים או לא להכניס אותם, או לא לאשר הכניסה של המשתתפים. הוא זה שאם יש הפרעות הוא מטפל בהם, אוקיי? אם רוצים לשים מסך מאחורינו, אז הוא שם את המסך. בעצם יש מישהו שמארח, אתם תפקידכם באמת הוא להיות אלה שמספרות, אתם לא צריכות להתמודד עם כל הקשיים שמסביב. בסדר? אתם לא המערכות, אתם המספרות. ולכן כל מפגש שיש כזה, אני אומרת, מי המארח? אני שואלת את כל מי שפונה אליי ומבקש חדר זום, ומבקש אפשרות לקיים מפגש, אני אומרת להם, תנו לי שתי שמות, שם של מארח ושם של מספר. ואז המארח מקבל ממני את הפרטים, את הקישור, להיכנס לחדר זום, והמספר בעצם, תפקידו הוא פשוט לספר את הסיפור. המארח גם... שנייה, המארח גם... מזמין את המספר, מציג אותו, אומר מי הוא, אומר לו תודה בסוף, מנחה את החלק של השאלות, ולגמרי הוא שואל, יש מישהו שרוצה לשאול שאלות, אוקיי? המספר בעצם הוא, זה שיוצא את הדינמיקה בין המערך, יוצא את הדינמיקה בין המספר, לבין הקבוצה ששומעת אותו. אבל הוא מנחה גם את האירוע. זה פתרון. כן, מרב. חברות, זה פתרון. כן, מרב. מרב קפאה. מרב? כן. שומעים? לא, יש בעיה, זה מקוטע. אוקיי. טוב, אז אם אני מקוטעת עדיין? עכשיו בסדר. אוקיי, אז אני אומרת שאם יש צורך, אז אני יכולה להיות המארחת. כמובן שבבית חולים, וגם אם יש צורך גם אחר כך. מעולה. זה פתרון מצוין. היתרון של הזום שהמארח לא צריך להיות איתכם. הוא עושה את זה מרחוק. אתן רק עולות ומספרות את הסיפור. בדיוק. בסדר? אוקיי. יפה. טוב. אז שוב, באמת תודה לכם. היה לי כבוד גדול להיפגש איתכם. אני מאוד אשמח לשמוע אחר כך איך זה הלך. ובימים כתיקונם, במוצאי יום הקורונה, אז אולי נבוא לבקר אצלכם בבית החולים, אבל לא כחולים. לא, לא.
יעקב, תודה רבה, היה מפגש מעניין, עברת את הדברים בצורה ברורה, מצגת מעולה, ככה נתת לנו הרבה חומר גם למחשבה, באמת, שיש לנו עוד מה לאבד, מה לעשות. יש, ברוך השם. ממש, באמת, תודה רבה. היה, הצלח לצק את הרבה תוכן למפגש כזה, וממש ממש משמעותי, תודה. תודה רבה. תודה רבה. אז אנחנו נהיה בקשר, מירב, אנחנו נהיה בקשר בקבוצה, ונראה איך אנחנו מתקדמים משם, בסדר? בסדר גמור, תודה רבה.